מאיתנו עסוקים מדי פעם בשאלה מה עוד אפשר לעשות כדי שהגוף שלנו ייראה חטוב יותר, או שרירי יותר, ובעיקר שנאהב את מה שאנחנו רואים. לצידי מדריכת הכושר ענת מאיר שהגיעה לאולפן עם המכשיר שנקרא Crazy Fit Massage. שיגעון, אז מה זה המכשיר הזה? נכון, שלום חני. שלום ענת. המכשיר הזה זה עוד אמצעי, עוד אביזר שעוזר לנו לחטב את הגוף, לחזק אותו, למצק אותו, לשרוף קלוריות, עוזר לנו להזרים את זרם הדם. כל מה שצריך בשביל לעשות כושר בבית. בדיוק, במכשיר אחד. איך זה עובד? את רוצה פשוט לגשת למכשיר הכי טוב. כן, אולי באמת ישר נתחיל, תוך כדי זה שאני עומדת. את תיקחי את שתי הידיות, ואני אשאל אותך שאלות, ואת תדגימי. עכשיו, המכשיר, כמו שאתם רואים, קודם כל אני גם אפעיל אותו, כי בנוסף לזה שאנחנו עומדים, אנחנו גם צריכים לפעול. עכשיו, מה שקורה במכשיר, אנחנו לא רק סתם עומדים במצב שיש לנו ויברציות וזעזועים, אלא אנחנו יכולים גם לבצע פעילות. זאת אומרת, יש לנו גם עבודה של חיטוב הזרועות, תוך כדי ויברציות של הגוף. עכשיו, למעשה, הוויברציות של הגוף הם אלה שממצקות לנו את כל השומנים, ממצקות לנו את השרירים, מחזקים, וכמובן אנחנו יכולים לעבוד בכמה רמות. אם אנחנו מגבירים רמה יותר גבוהה, אנחנו עובדים על זה יותר חזק, רמה יותר נמוכה, יותר חלש. כמה זמן כדאי מומלץ לעבוד עם המכשיר? מספיק לנו לעבוד 10 דקות ביום, יום-יום, המכשיר בהחלט עושה את שלו. אני רק חייבת להעיר... ספורט של 10 דקות ביום? 10 דקות, כן. אם אני שמה את זה ממש על, בוא נגיד, על הכי חזק, כן. ואני עובדת, אני יכולה לעשות הרבה תרגילים, אני תכף אראה עוד כמה תרגילים שאפשר לעשות. בואי תראי כבר, כי אמרת כל הגוף, אז אני רוצה... על רגל אחת, אנחנו יכולים לעמוד בצורה הזו, להפעיל את שרירי הידיים, בצורה הזאת, אנחנו יכולים לעבוד בצורה הזו כשרגל פה לאחור, לעבוד בצורה הזאת, ממש לעבוד עם הידיים. זה שהידיים עובדות כרגע זה ברור, אבל המנח הזה נותן אפשרות גם לרגל? עכשיו, א', זה נותן לנו עבודה על חלק גוף תחתון. עכשיו, בנוסף, אני גם יכולה לשבת על המכשיר. עכשיו, כשאני יושבת על המכשיר, אפילו בישיבה מזרחית הכי פשוטה, אני עובדת על הירכיים. לא משנה, גם הידיים יכולות לעבוד, אפשר לנצל חלק גוף עליון, אבל גם אנחנו עובדים על חלק גוף תחתון. בעצם הוויברציה מאפשרת סוג של סירקולציה של הדם, וזה חלק מהעבודה. וזה גם חלק מהעבודה, וממצק לנו את השרירים. עכשיו, אני נשכבת על הרצפה, כי זה חשוב. כן. שמה את הרגליים פה, במצב הזה, וגם זה, בזמן פעילות חזקה, אנחנו עובדים וגם מרפים וגורמים לזרימת דם, וגם אנחנו יכולים למצק. עכשיו, כשאני שוכבת, אני יכולה לא רק לשכב סתם, אלא גם לבצע עבודת בטן. זאת אומרת, המכשיר עושה בשבילך עבודה על הרגליים, ואת בעזרת כפיפות הבטן. ואני מפעילה גם את השרירים, אמת. עכשיו, מה שקורה, יש לי גם הפעלה שלי, שאני דינמית על המכשיר, ובנוסף, המכשיר עושה את שלו. אבל אני חייבת לציין רק דבר אחד, שחייבים במקביל לשמור על תזונה נכונה. כי אנחנו יכולים לעשות את האימון הזה נהדר, 10 דקות כל יום. ולסיים בעוגת קצפת, אז זה לא יעבוד. אז זה לא יעבוד, כמו כל דבר אחר, אז חשוב מאוד. עוד דבר אחד, חשוב גם שיהיה לנו שקע חשמלי. בהחלט, שקרוב. לחבר לחשמל. כדי לחבר לחשמל בשביל הוויברציה. בהחלט. ומה חשוב לבדוק כשבאים לרכוש מכשיר מן הסוג הזה? תראו. בואי תחזירי אליי. קודם כל, רק עוד תרגיל אחד, שזה נהדר לחיזוק יד אחורית. תחתון. זה המלח פלפל, מה שנקרא. זה המלח פלפל, שזה מאוד מאוד חשוב. כן, אז מה חשוב לבדוק? עכשיו, כשאני באה לקנות מכשיר כזה, קודם כל אני צריכה לבדוק את סוג הוויברציות, שאנחנו יכולים להגביר את זה ממש לרמה גבוהה. כי יש מכשירים שהם לא מגיעים ממש למיצוי המקסימלי. אז חשוב מאוד אנחנו נגיע למיצוי המקסימלי, ונגיע לדרגה הגבוהה כדי למצות את מה שהגוף שלנו צריך. אמרת קודם 10 דקות, כמה זמן מותר, אפשר לעבוד ברצף, אם רוצים להשקיע יותר? להשקיע יותר, אז לא לעשות 20 או 30 דקות ברציפות, אפשר לעשות 10 דקות בבוקר, אפשר לעשות 10 דקות בערב. אבל לא לעבור את ה-10 דקות. אין צורך, לא אפקטיבי. פשוט, כמו שאנחנו נתחיל לעשות שרירי בטן, ואני יכולה לעשות 1000 כפיפות בטן, אז זה לא יעיל. אם אני עושה 500 חזרות טובות, או 200, זה כמו, בוא נגיד, עבודה של 10 דקות טובה. רוצים להוסיף, אז עושים בבוקר, עושים בערב, ובהחלט אנחנו
אימצנו את שלנו. ענת מאיר, אל תלכי לשום מקום, אני רק נפרדת גם ממך, גם מן הצופים. קודם כל, תודה רבה לך.